אובייטיס היא מחלת עיניים דלקתית הנגרמת לרוב בשל סיבה בלתי ידועה. היא עלולה ללא אבחון מוקדם וטיפול מתאים לגרום לפגיעה בראייה עד כדי עיוורון. על המחלה, תסמיניה, מאפייניה, אבחונה ודרכי הטיפול בה בסרטון הבא. אובייטיס, או בעברית דלקת הענבייה, היא דלקת של החלקים הפנימיים של גלגל העין. המחלה יכולה לפגוע בעין אחת או בשתי עיניים, יכולה לפגוע בכל קבוצות הגיל, בילדים או במבוגרים. הפגיעה היא בחלקים הפנימיים של גלגל העין, כאשר הפגיעה יכולה להיות בחלקים הפנימיים הקדמיים של גלגל העין, או הפגיעה יכולה להיות בחלקים הפנימיים האחוריים של גלגל העין. בחלקים הקדמיים של גלגל העין מופיעים גם כאבים, במיוחד כאבים בהנעת גלגל העין, אודם, יכול להיות שינוי בגודל האישון לכיוון קיבוץ האישון, יכול להיות שינוי בצבע האישון בין שתי העיניים, ואילו כאשר הפגיעה היא בחלקים האחוריים, בדרך כלל אין תלונות של כאבים, אלא תלונות של טשטוש ראייה. העין היא ראי הנפש, ואכן במקרה של אובייטיס או דלקת הענבייה, אנחנו נראה פגיעות בעיניים שהן ביטוי למחלות הסיסטמיות. לעתים נדירות הפגיעה הסיסטמית היא מופיעה אחרי הפגיעה העינית, כלומר הפגיעה העינית מקדימה את הסימנים. אז איזה מחלות יכולות לפגוע? יכולות לפגוע קבוצת המחלות האוטואימוניות, אל קבוצה של מחלות שהתגובה החיסונית שהגוף מתגונן כנגד עצמו, יכולות להיות מחלות פרקים, טרשת נפוצה, מחלות עיניים, זאבת ומחלות נוספות. גם יכולות להיות מחלות זיהומיות, למשל שחפת, אגבת, הרפס, יכול לתת גם פגיעה בעיניים של טוקסופלזמה שנותנת אובייטיס. אדם שמרגיש תשוש בראייה, ובמיוחד אם יש לו כאבים בראייה, מומלץ שיפנה לרופא עיניים. כאשר רופא עיניים במכשירים המיוחדים שלו מאבחן את המחלה במחלקים הפנימיים, הוא שולח לבירור. המחלה היא יחסית נדירה, ומגוון המחלות הפוגעות הוא רחב. לכן מטופל עובר בדיקות שונות רבות, כולל בדיקות כלליות. למרבה הצער, ברוב המקרים, אין הבחנה מדויקת, והטיפול הניתן הוא טיפול מה שאנחנו קוראים אנטי-דלקתי רחב טווח, בדרך כלל על ידי סטרואידים. הסטרואידים הם ניתנים למחלה, מדובר במחלה כרונית, ויש להם תופעות לוואי רבות, ולכן יש להיזהר במתן הסטרואידים. יש גם מצבים שבהם אנחנו רוצים להקטין את כמות הסטרואידים, במיוחד בילדים, ואז אנחנו נשתמש בתרופות נוגדות דלקת אחרות, יכול להיות מהמשפחה של תרופות הכימותרפיות. יש לזכור שדלקות עיניות ממושכות יכולות גם לגרום לסיבוכים עיניים, בעיקר לקטרקט וגלאוקומה, אשר יכולים להוביל לעיוורון. הטיפול צריך להיות מכוון מטרה למחלה הבסיסית, וחשוב מאוד לאתר את המחלה אם אפשר, ולהתאים את הטיפול הן למחלה והן לתופעות הלוואי, כדי לגרום לשיקום הראייה.